טוב, בוא נחכה למסה. ניתן להתחיל, פשוט אז כולם ייכנסו ולא יבינו מה אנחנו עושים, וסתם הם יהיו עבודים והם גם יגרמו לכם ללכת לי. כשאתם נכנסים ויוצאים זה כאילו זה הזמן שלכם, חבל. מספיק פחות דברים. זה תתחיל, מקסימום זה מצולם. מה זה עוזר לי שזה מצולם? אני רוצה שאתם תהיו איתי פה בשיעור. אתה מגיע, אתה פספס את התחלה, אתה הלכת לאיבוד לגמרי. אתם גם אחד. טוב, אוקיי. תסתכלו רגע על הדבר הזה. נגיד שזה ה-knowledge base שלי. אוקיי? מה יש לי בתוך ה-knowledge base? B1 ו-B2, נכון? נכון? מורכב בעצם הפסוקיות P1 ו-P2, אוקיי? מפרדיקטים P1 ו-P2, שזה בעצם בוקסט B1 את 5.3 ובוקסט B2 0.0. ועכשיו אנחנו רוצים, נניח, לבוא ולהוסיף את הפרדיקט הזה ל-knowledge base. רוצים להוסיף את P4, אוקיי? אבל למה אני עושה את זה? הרי נכון, יש לי איזשהו אקשן, באיזשהו שלב האקשן הזה יהיה מסופק, נכון? לאקשן הזה יש אפקט. יש לו עכשיו סדרה של פרדיקטים, שזה האפקט של הפעולה הזו. מה אנחנו צריכים לעשות עם כל האפקט הזה? להכניס אותם ל-knowledge base, נכון? אוקיי, אז קודם כל, איך אנחנו מייצגים את האפקט הזה? אוקיי, את ה-preconditions והאפקט של ה-actions. הם משתנים מאיזה סוג? מסוג שלהם, מסוג של ה-close שלנו, נכון? מסוג של הפסוקית. אוקיי? אז בוא נגיד שעכשיו ניצור לנו איזשהו close. אוקיי? נקרא לזה post conditions או effects. אוקיי? וזה שווה ל-close. close ובוא נכניס לשם את P4. בסדר? בוא נגיד שהאפקט הזה זה אפקט של איזשהו אקשן. בסדר? עשינו איזושהי פעולה, מה האפקט שלה? clear את 5.3. וזה ה-knowledge base שלנו. אוקיי? ועכשיו אנחנו רוצים לבוא ולהגיד דבר כזה. knowledge base, נקודה, update, תעדכן עכשיו את ה-knowledge base עם מה? עם איזושהי פסוקית, נכון? נגיד במקרה שלנו עם האפקט. אוקיי, אז אנחנו צריכים עכשיו לבוא ולממש את זה, ואנחנו רוצים לממש את זה בצורה שהיא נכונה. כי זה לא יהיה סתם לבוא ולקחת כל פסוקית שנמצאת פה, ולהוסיף אותה ל-knowledge base, נכון? כי אם יש לי פה דברים שסותרים... אם היא סותרת, אתה צריך לראות. נכון, אז צריכים כמובן לעדכן, בגלל זה קראתי לזה update ולא add, אוקיי? בואו נתחיל רגע מהסתירה שלנו. בואו נממש את המתודה הזו. אז update, אוקיי, שמקבל עכשיו איזושהי פסוקית, אני כמובן במחלקה של פרדיקט, אוקיי? אז, אתם יודעים מה? בואו לא נעשה את זה מתודה של פרדיקט, בואו נעשה את זה מתודה של close, הרי רק פסוקיות אנחנו עושים את הדבר הזה. אוקיי? אז בואו נוסיף את זה ל-close. ונראה גם שבטסט שלנו, אנחנו עושים את זה ל-knowledge base, ונקרא גם שזה close. אוקיי. אז עכשיו, בנתן איזושהי פסוקית, knowledge base, אנחנו באים ומוסיפים ל-update לאיזושהי פסוקית אחרת, ואנחנו לא רוצים סתם להוסיף את הכל, אנחנו רוצים לעשות את זה בצורה חכמה. בואו בהתחלה נוסיף את הכל, ונראה שיש לנו איזושהי סתירה, ונתקן אותה. אז נניח הייתי עושה משהו כזה. יש לי את הפרדיקטים שלי, נכון? אז הפרדיקט, נקודה, add all, אוקיי? לאפקט שלי, נקודה פרדיקט. נגיד זה השפה ל-knowledge base. טוב או לא טוב? לא טוב. לא טוב, נכון? בואו נריץ, נראה מה אנחנו מקבלים. אוקיי, נדפיס גם כמובן את ה-knowledge base אחרי ההוספה. אוקיי? אז
לא התקנו מה? לא התקנו את כל הכיתוב שלו, כן? את כל ה-toString שלו. טוב, בואו נעשה דבר כזה. private void, איך נקרא לזה? update description. אוקיי? ב-update description אנחנו רוצים לעשות את מה שעשינו כאן. value יהיה שווה לדבר הזה. לא כדאי שתעשה בתוך toString נגיד? אבל כבר יש לי את ה-toString. אוקיי, כבר יש לי את ה... value יהיה לסיפור הזה, ואנחנו רוצים להעתיק את הסיפור הזה גם לפה. אוקיי, את זה אנחנו רוצים להעיף. אוקיי, ואת זה נעיף, את זה נעיף. מפה אנחנו נקרא ל-update description. הוצאתי את זה למתודת עזר כדי שנוכל להפעיל אותה גם פה. אוקיי? update description. update description. בסדר? בואו נריץ. מה אני מקבל אחרי התוספת של האפקט? האפקט מכיל בעצם את P4. P4 זה clear at. נכון? אנחנו רואים גם boxset 5.3, אוקיי? וגם clear at 5.3. זה טוב לנו? לא טוב לנו. אנחנו צריכים בעצם להגיד את הדבר הבא. על כל פסוקית שאני רוצה להוסיף אותה, נכון? אם לא סותרת אף אחד. נכון. אז על כל פסוקית שנמצאת ב-knowledge base שלנו, אוקיי? והיא סותרת את הפסוקיות שאנחנו רוצים להוסיף, אז מה אנחנו רוצים לעשות? להעיף אותה. נכון? אוקיי. אז זה משהו שאתם יכולים, או עלולים להסתבך איתו, אז בואו נעשה את זה ביחד. לפני שאנחנו עושים את ה-add all לכל האפקט פרדיקטס, אנחנו רוצים בעצם לעבור על כל הפרדיקטים שנמצאים פרדיקטס, נכון? נכון, ולבדוק עכשיו עבור כל פסוקית שיש לנו באפקט שלנו, האם זה קונטרדיקט, אוקיי? ואם כן, אז להעיף את זה משם. בואו נעשה קצת Java 8, בואו נעשה קצת Lambda Expressions, מתאים לכם? אוקיי? יאללה, בואו נעשה את הדבר הזה. ניגש לאפקט שלנו, נקודה פרדיקטס, זה הרי איזשהו hash set, נכון? ב-Java 8 יש לנו for each, אוקיי? שזה נחמד. מה for each יעשה? יקבל עכשיו איזשהו functional interface, יקבל עכשיו איזושהי פונקציה, ויכיל אותה על מה? על כל האיברים. עשינו דברים דומים ב-C++, מי שזוכר, נכון? עם ה-object functions וכל הדברים האלה. אוקיי, אז בואו נראה מה אנחנו רוצים לעשות. אנחנו רוצים עכשיו להכניס פה איזושהי פונקציה, אוקיי? פונקציה שבהינתן איזשהו פרדיקט P, אוקיי? מה הפונקציה שלנו רוצה לעשות? היא רוצה לבוא ולהגיד דבר כזה. אנחנו פה עברנו, כל P כזה, זה כל מי שנמצא בפרדיקטים של האפקט שלנו. בין מה למה? מתוך הפרדיקט שלנו, נכון? שנמצאים כאן, מתוך האסט שלנו. האפקט פרדיקט for each כבר עובר על כל אחד מהאפקט? מכל אחד מהפרדיקטים שנמצאים בתוך האפקט, נכון. כל אחד מהם עושה את הפונקציה. נכון, אוקיי? אז עכשיו אנחנו רוצים לבוא ולהגיד כזה דבר. בואו ניגש לפרדיקטים שלנו. פרדיקט שלנו, נכון? זה הכחול, זה. אוקיי. נקודה, remove, יש לנו remove if מ-Java 8, גם אותו סיפור. remove בגמר מסוים. אוקיי. remove if יקבל פה מה? גם כן עכשיו איזושהי פונקציה שלא להתבלבל, גם היא פרדיקט, כן? פרדיקט של Java, כלומר איזושהי פונקציה שמחזירה לנו אמת או שקר. אוקיי? אז גם פה אנחנו נכתוב איזושהי פונקציה, בהינתן איזשהו פרדיקט, בואו נקרא לו שם אחר, PR. מה הפונקציה שלנו רוצה לעשות? אוקיי? היא רוצה להגיד, אם עכשיו, אוקיי? if contradicts. כן, אנחנו רוצים להגיד remove if לכל מה? אוקיי? לא, אתה לא צריך. return. אוקיי? אפילו לא צריך את ה-return תכלס, כן? אבל בואו נעשה את זה מובן. אנחנו רוצים לעשות return, לאיזה תנאי? ש-PR קונטרדיקטס P contradicts. למה? אנחנו הרי מוסיפים עכשיו את ה-P'ים האלה, נכון? אלה ה-P'ים שאנחנו מוסיפים. אנחנו צריכים להסיר כל PR שה-P סותר אותו, אוקיי? תחזיר את ה-P, נקודה, קונטרדיקט, כל PR שאני סותר אותו? ל-PR. אני פשוט לא מוסיף את P. אוקיי, עכשיו פה בלגציה של סוגריים. למען האמת, יכלנו לעשות אפילו כזה דבר. רגע. אפילו חובה נראה לי. אוקיי. אם זה רק עוד שורה אחת אסור את אפשר. אפשר עם ריטרן, אפשר גם בלי. רק נסדר את הסוגריים. גם פה יש לנו, את זה אנחנו יכולים לוותר עליו. אוקיי. ויש לי סוגר מיותר, נכון? זה של זה. זה של זה. אבל אתה צריך לבדוק מול האפקט.
יפה. בואו נקרא את זה רגע בצורה של פסאודו קוד. תראו משהו נחמד. לכל פרדיקט P באפקט שלי, סליחה, כן. לכל פרדיקט P באפקט שלי, מה אני רוצה לעשות? אני רוצה, גש עכשיו לפרדיקטים שלי, שנמצאים אצלי ב-knowledge base, ותסיר כל פרדיקט PR עם ה-P סותר את ה-PR הזה. זה סבבה לכתוב את זה ככה, נגיד באמת... הנה, כתבנו. לא, אבל זה לא טיפה מורכב לבן אדם שבא מבחוץ. מה? לא, אם אתה מבין לנדה אקספרשנס, אז הבנת את הסיפור את הזה. הרמה שלך. אתה יודע כמה עבודה היית צריך לעשות את זה בלי הסיפור הזה? אוקיי? היית צריך לעשות כזה דבר. for each, נכון? לכל פרדיקט בפרדיקטים שלנו, אוקיי? לכל פרדיקט באפקט שלנו, אם יש לנו סתירה ביניהם, אתה לא יכול לעשות לו remove באמצע ה-for, נכון? אז אתה מצרף אותו עכשיו לתוך איזושהי רשימה אחרת, אוקיי? ואחרי זה אתה תעשה remove all לרשימה למה אני הזאת. מסיר אותו באמצע? לבלבלות את זה for כי each? זה ירוס לו את ה-for. אוקיי? אז יהיה לך עכשיו 6 שורות במקום שורה אחת. כן. אוקיי? אתם רוצים לעשות את ה6 שורות רק כדי להמחיש את זה? לא, זה ששורות. אוקיי? מבינים את זה? בואו נבדוק רגע שבאמת מה שעשינו זה כתוב יפה. אוקיי? מה אני אמור לראות אחרי שאני מריץ? אני צריך לראות את ה-clear at, ואני לא צריך לראות את הבוקס של 5.3. בואו נעשה באמת עשינו את זה טוב. יפה. בוקס 0.0, ויש לנו את ה-clear at 5.3. זו הסיבה, אוקיי? שיצרנו במחלקה הפרדיקט שלנו את המתודה הזו של הקונטרדיקט. נכון? כדי שיהיה לי קל לעשות את זה, כדי שיהיה לי קל לעשות את האפדייט. אז הפונקציונליות הנחתה אותי, אני ידעתי שאני צריך לעשות אפדייט, ידעתי שאני צריך לבדוק איזה פרדיקט סותר איזה פרדיקט, בגלל זה אני כתבתי את המתודה הזו של הקונטרדיקט, של הסתירה. אוקיי? יכלנו לרשום פה את מה שתמיד יהיה רלוונטי. אוקיי? אם יש לי את אותו הטיפוס ואותו ID אבל value שונה, אז בוודאי שזה שני פרדיקטים שלא יכולים לחיות אחד עם השני. אבל למה פה זה עבד לנו? כי אנחנו השתמשנו בסוקובן פרדיקט, שהשתמש בסיפור רגיל והוסיף מה? אם אין לנו את אותו ID, אבל יש לנו את אותו ה-value. זה נכון רק בסביבה שלנו, כי מה? שני אובייקטים לא יכולים להיות באותו המיקום. נכון? כי זה החוק שאנחנו הכנסנו כאן, זה החוק שהוא ספציפי לסוקובן. וראיתם איזה יופי, אתם מסכימים שהדבר הזה חסך לנו המון, וגם יחסוך לנו המון כשנבוא לכתוב את הסטריפס עצמו? נכון? כשאנחנו רוצים לעשות את האפדייט? כן. וגם תראו כמה שזה אלגנטי, עשינו את זה בשורה אחת. אוקיי? אחד מהדברים היפים. אוקיי? על כל הפרדיקטים של האפקט שלנו, אוקיי? אז על כל פרדיקט P בתוך האפקט שלנו, מה אני רוצה לעשות? גש לרשימה של הפרדיקטים ב-knowledge base, כן? ותסיר כל פרדיקט PR ש-P סותר אותו. אוקיי? יפה. מצוין. אז יש לנו עכשיו את ה-close שלנו, יש לנו את הסוקובן פרדיקט, יש לנו את הפרדיקט, ואפילו בחנו את הדברים האלה. אני מזכיר לכם שפה כדאי לכם גם לדרוס את ה-satisfies ואת ה-contradicts, נכון? אתם צריכים לעשות satisfies לפרדיקט, אוקיי? contradicts לפרדיקט, satisfies ל-close ו-contradicts ל-close. שיעבור על הכל וגם אם יש פעם... איך עושים את זה? הוא עובר על הכל, אם פעם אחת הוא מגיע לפולס, הוא מחזיר... נכון, אוקיי, יפה. כמובן אתם יכולים לעשות שימוש של כל דבר בכל דבר, כן, לא לחזור על קוד כפול וכו'. שנתחיל עם סטריפס, ונראה מה אנחנו צריכים. אוקיי. טוב, אז שוב אני אתן לפונקציונות להנחות אותי. בואו נתחיל מהמחלקה סטריפס. אוקיי. אני יודע שסטריפס יצטרך לעשות אימפלמנטס לאיזשהו ממשק שנקרא לו פלנר, נכון? בואו ניצור אותו. אוקיי. אפשר איתו? לא עצרנו. אימפלמנטס לפלנר, אתה אמור להציע לי ליצור כזה אינטרפייס. למה אתה לא מציע לי? עכשיו אולי? כן. create interface planner. אוקיי. אוקיי. מה אנחנו רוצים באינטרפייס של הפלנר? להחזיר ליסט של אקשן. מצוין. ליסט של אקשן, מתודה שנקרא לה plan, שמה תקבל? planable p, או planable. וזהו. טוב, אז עכשיו, שוב, הפונקציה זו שמנחה אותנו, נכון? אז בשביל הליסט, בואו נצרף את אימפורט של Java util, בשביל אקשן, בואו ניצור מחלקה של אקשן, אוקיי? מה יהיה לכל אקשן? יהיה pre-conditions. יהיה לה שני פסוקיות, נכון? של מה? Pre-conditions. Pre-conditions ו-effects. post-conditions, אותו דבר.
כמובן שאקשן צריך להיות מה? סוג של פרדיקט. פרדיקט, נכון מאוד. בוא נוסיף את הקונסטרקטור שלו. אוקיי. תכף נטפל באקשן, אנחנו עדיין פה. אז יש לנו ליסט של אקשנים, planable, אנחנו צריכים לעשות. ליצור אותו, create interface planable. אני יכול לכתוב את הסטריפס ולפי זה למלא פה, אבל יש כבר דברים שאנחנו יודעים למלא אותם כבר עכשיו, נכון? מה יהיה לכל planable? מה הוא צריך לתת לי? גול סטייט. צריך לתת לי את הגול, נכון? איך נייצג את הגול? את ה-knowledge base, נכון? איך אנחנו מייצגים אותם? close, בדיוק, כפסוקית. אוקיי? אז יש לנו את ה-close שלנו, get goal, נכון? מה עוד? close, אבל הגול get יכול- start state, get state. get knowledge base. יש לי שאלה רגע. כן. המטרה, הוא חייב להיות רק close? גם אם זה היה פרדיקט בודד. אתה עדיין יכול להציג אותו כ-close, פשוט כי זה ב-close יש שם. composite. נכון. אוקיי. אוקיי, knowledge base. נכון? בוא נחכה לרגע עם האקשן. נכון? אבל אלה שני דברים שאני כבר יודע היום לבריאות, שאני צריך אותם. אוקיי. יש לנו עד 11:30, נכון? טוב, ממש מספיק. אז עכשיו אנחנו איפה היינו בסטריפס. נכון? אז הסטריפס צריך להיות סוג של פלנר, מה זה אומר? פשוט צריך לממש את הסיפור הזה, נכון? אוקיי. יפה. אז בהינתן איזשהו פלנבל, בוא תחזיר לי רשימה של אקשנים, וזה מה שאני רוצה לממש, נכון? בוא נעשה את זה לאט ובזהירות. בוא נעשה ממש את כל מה שכתוב פה, כדי שזה יהיה לנו מול העיניים. אז נכניס לנו את זה, לא מעניין. יפה. אוקיי? טוב, למה אתה צועק? כי מחלתי לך את זה. מה מפריע לך? למה זה לא עברה? תסניק למצלתנו. נציג לך? remove should לא עברה? לא, לא שמרתי אולי איתה. כן. בוא נעשה סייב. בסדר? יפה. אוקיי. טוב. בואו נתחיל. יכול להיות שנצטרך מתודות עזר. מתודות העזר האלה יצטרכו להכיר את הפלנבל הזה, אז כדאי לי שמה? this.planable יהיה שווה לפלנבל שלנו. אוקיי, בואו ניצור אחד כזה. בסדר? private planable. ואני צריך להתחיל גם עם איזושהי מחסנית, נכון? כי זה מה שיש לסטריפס. מסכימים איתי? מחסנית של מה? אובייקט. פרדיקט. יכול להיות שמאוחר יותר אנחנו גם נרצה להעביר אותה כדאטה ממבר, אוקיי? בוא נגיד שאני עוד לא יודע, בוא נשים את זה כאן. הסטאק יהיה שווה ל-new stack, אוקיי? ומה האלגוריתם אומר לי? push goal into stack, טוב? נכון, אז יש לנו את הסטאק שלנו, נקודה push, אוקיי? ל-planable שלנו, נקודה get goal. נכון? עכשיו, הגול שלנו הוא close, אוקיי? זו פסוקית שהיא בעצם מולטי-פארט, נכון? והכנסנו אותה פנימה. אוקיי, ועכשיו הוא אומר לנו, repeat until stack is not empty, נכון? אז while not stack שלנו, נקודה, is empty. האלגוריתם יעשה מה שיעשה, בסוף יחזיר את מה שהוא יחזיר. אוקיי? טוב, אם הטופ שלנו הוא מולטי-פארט גול, אז תעשה מה שתעשה. בואו נתחיל לשלוף את הטופ, אז יהיה לנו איזשהו פרדיקט טופ, אוקיי, יהיה שווה, למה? לא פופ, פיק. כי אנחנו לא שולפים. אתה רק מציץ, אתה שואל, אם הטופ הוא מולטי פארט. לא שלפתי אותו. רק כשאתה רואה פופ אתה שולף אותו. נכון? מה אומר לך כאן? תכניס את כל הסאב גולס שלו לתוך המחסנית. אוקיי? הוא לא אמר לו לעשות לו פופ, אז אנחנו רק מציצים בו. טוב, איך אנחנו שואלים? לא, למה? הסתכלתי על הפסודוקוד ואתה בכל מקרה חייב להוציא. לא, אני משאיר אותו בסוף. בסוף ראיתם גם בדוגמה של הבלוקס וורד, נשאר לי את הפרדיקט הארוך בסוף, ואז אני אומר, שלפתי את כל הפרדיקטים הבודדים שהם מסופקים, הם הגעתי לסוף, גם כל הפסוקית הגדולה מסופקת. אתה הולך לעניין של אם הוא... אתה חוזר, זה כמו לולאה כזה. עוד פעם אתה... כן. לא, אבל הוא יהיה מסופק. אנחנו שואלים פה כל אני גם יש לו נוסף. אוקיי? אם אנחנו צריכים לשאול אם הוא מסופק או לא מסופק, נכון?
אוקיי. טוב, אז עכשיו בואו נתחיל מלפרק את זה. האם הוא מולטי פארט? איך אנחנו שואלים פרדיקט האם הוא מולטי פארט? instance of clause. אם הוא instance of clause, נכון? לא, אבל אם הוא instance של clause ויש בו יותר מ... בסדר, אז זה כבר לא משנה, אז הוא עושה את זה עבור כל מה שנמצא שם, גם אם יש שם רק איבר אחד, האם זה איבר אחד, נכון. כי מהבעיה שלך אתה עושה close, רק באמת משהו שהוא באמת מורכב. בואו נקפוץ רגע לטסט שלנו, אוקיי? בואו נעשה לנו איזושהי בדיקה, לראות אם השאילתה שלנו באמת עובדת. תדפיס לנו, אוקיי, את התנאי הבא, true false, אוקיי? ובתנאי שלנו אנחנו שואלים, בואו ניקח את נגיד effect, אוקיי? instance of close. אוקיי? מה אנחנו מקבלים? אוקיי? true, מצוין. ואם הייתי עושה את אותו הסיפור למשהו שהוא לא close, אוקיי? למשל, אם זה היה P1, אנחנו צריכים לקבל פה false. בסדר, נכון? אז זה שואל עכשיו האם משהו הוא מולטי-פארט, האם הוא close. אוקיי? אוקיי, אבל בכלל, כל הסיפור הזה צריך לפעול עם המטרה הזו, אם הטופ הזה אינו מסופק. נכון? איך אני בודק אם הוא מסופק או לא מסופק? היא satisfied, אפשר לעשות לו גם. יפה. אנחנו בעצם צריכים לגשת לפלנבל שלנו, נכון? יש לו את ה-knowledge base. get knowledge base. נכון? ה-knowledge base הזה זה close. נכון? אז אני יכול לשאול אותו satisfies לכל פרדיקט, כלשהו. כן, אבל נכון? צריך לדרוס את זה. יפה, אנחנו עוד לא דרסנו אותו. אז הדבר הזה יגיד לי אם זה מסופק, אוקיי? נוט על כל הסיפור הזה, יגיד לי אם הפרדיקט הזה לא מסופק. נכון? אז בוא נשאל. אם הטופ שלנו לא מסופק, אז תעשה משהו אחד. אחרת, ברור לנו שהטופ שלנו מסופק, נכון? אם הוא מסופק, מה הוא אומר לנו? תעיף אותו מהמחסנית, נכון? סטאק, נקודה פה. עכשיו, טופ שלנו יכול להיות close או לא close, נכון? ואנחנו יודעים שה-knowledge base שלנו הוא כן close, נכון? כרגע הוא משתמש ב-satisfies שהוא ירש מפרדיקט. טוב לנו או לא טוב לנו? לא טוב לנו, אנחנו צריכים לממש את satisfies ב-close, מה שאמרנו קודם. טוב, בואו נעשה את זה, כי אחרת לא נוכל להגיע ממש לדוגמת ריצה ולבדוק אם זה עובד או לא עובד. אתם רוצים להשאיר את זה לאחר כך או לעשות את זה עכשיו? זה עכשיו. בואו נעשה את זה עכשיו. אוקיי. אז אנחנו הולכים ל-close שלנו, ואנחנו רוצים לדרוס את satisfies. נכון? אז strudel override, אוקיי? ומה היה לנו? היה לנו public boolean satisfies. ויש לנו את בהינתן איזשהו פרדיקט, אוקיי, P, ואנחנו נצטרך גם להוסיף את ה-satisfies ל-close. נכון? יש לנו פה satisfies לפרדיקט בודד, נכון? אבל גם יכול להיות שנתנו לי פה close שלם. נכון? אז זה שני דברים שאנחנו נצטרך לממש אותם. בואו נתחיל מהדבר הפשוט. אני פסוקית, אוקיי? יש לי את כל הפרדיקטים שלי, ואני רוצה לשאול האם אני מספק, אוקיי? את הפרדיקט P הזה. נעבור לכל אחד ונשאל אם... מספיק שיהיה אחד מהם שמספק, ואז מה אני אעשה? אחד, נכון. return true, נכון? בואו נעשה את זה בצורה פשוטה. לכל פרדיקט PR אבל תלוי אם הוא או וגם. בתוך, אנחנו פה רק בוגם. אז שכולם יהיו... אני צריך מה זה אומר שהפסוקית מספקת אותו? או יותר נכון, מספיק זה מה שאחד לא יהיה מהם... נכון. אם יהיה לי אחד שסותר אותו, אז זה אומר לא, שיש סתירה. לא, השאלה אם הוא מספק, טוב, לא סותר. תהיה מדויק. אם יש מישהו שסותר אותי, אוקיי? אם יש פסוקית שסותר אותי, זה אומר שיש סתירה. אם אף אחד לא סותר אותי, זה אומר שאני עקבי עם הפסוקית הזו. אוקיי? consistent with. אוקיי? אני עקבי איתה. היא לא סותרת אותי, זה המשמעות של עקבי. יכול להיות גם... אבל אתה שואל אם זה מספק. שואל אם אני מספק, זה אומר עכשיו האם יש משהו שגורר אותי. אוקיי? האם ישנה שם פסוקית? that satisfies, שגוררת עכשיו את הפסוקית שלי. זו שאלה אחרת. צריך להבדיל בלוגיקה בין סותר לבין עקבי לבין מספק. אני לא חושב שאני סגור על ההגדרות האלה. לא שאלה אם... זה הגדרות של ההיגיון. נדע אחד רק באותה. חבר'ה, הכל קשור לדברים שלמדתם במתמטיקה, תמיד. יש לי עכשיו, בוא נעשה, זה היה לנו הלוח. בוקס את 0.0, נכון? ויש לי עכשיו וגם, בואו נוסיף פה, לא יודע מה, בוקס B2 ב-5.3, אוקיי? זה ה-knowledge base שלנו, אוקיי?
ואני רוצה לשאול האם זה מספק את בוקס, לא אכפת לי איזה, ב-5.3. נכון? אז מה אני צריך לעשות כאן? לעבור על כל הפסוקיות. אני צריך לראות האם כל אחת מהפסוקיות הללו satisfies את הפסוקית הזאת. ומספיק שיש אחת כזו, ואז מה אני מחזיר? אני מחזיר true. אוקיי? בוקס B1 0.0. אבל למה מספיק על אחד? הוא גור... תחשוב על זה. אוקיי? יש לי n בין כל הדברים האלה, סבבה. אוקיי? אבל אני שואל, האם אני יכול לגרור מהפסוקית הזו את זה? אנחנו יודעים שכל מה שיש לנו בתוך ה-end, לפי איך שבנינו את זה, אין פה סתירות. אם הייתה סתירה, מה היינו עושים? זוכר באפדייט? כן. הוצאנו את כל מה שסותר. בדבר הזה אין סתירות. אוקיי? אז מספיקה לי שתהיה לי פסוקית אחת שתגרור את הפסוקית הזאת. ואז אם כן, זה יהיה satisfies. B1 ב-0.0 גורר לי את זה? לא. לא. אבל B2 ב-5.3 גורר לי את זה? כן. כן. אוקיי? לשאול האם משהו סותר. אוקיי? לדוגמה, אם היה לי clear at, אוקיי? ונגיד 0.0, אז מה אני רוצה לשאול את עצמי? מספיק שאחת מהפסוקיות תסתור את זה, ואז כל הפסוקית סותרת. בוא נכנס לעניין הזה של ה-n. נכון? אז B1 0.0 ו-clear at 0.0, יש לנו פה סתירה, ולכן כל הפסוקית הזו היא סותרת את ה-clear at 0.0. עכשיו, אם אני שואל האם היא לא סותרת, זה רק אומר שהיא לא סותרת, זה רק אומר שהיא עקבית, זה לא אומר שהיא גוררת. לא, אנחנו נצטרך לעשות דברים, נכון? גם satisfies וגם contradict. נכון, אבל בוא נעשה את זה רק לפי הצורך, בוא נעשה את זה אם ניתקל בזה באלגוריתם. בינתיים, זה מה שאני אומר כשאני אומר תנו לפונקציונט להנחות אתכם. אני עכשיו ראיתי פה שאני עושה satisfies מפסוקית למשהו שיכול להיות פסוקית, אז אני רוצה לממש את זה, נכון? אני פשוט הולך לפי הסדר של העבודה שמנחה אותי. אז היינו בתוך ה-close שלנו, אז מה אמרנו? לכל פרדיקט PR בתוך ה-HMAP שלנו, פרדיקט, אוקיי? מה אני רוצה לומר? אם PR נקודה satisfies, האם הוא מספק לי את P? יותר טוב. בסוף. לא, את P. אוקיי? PR. מספק את P. סליחה, משלים לי לבד. אוקיי? אני פסוקית, קיבלתי איזשהו פרדיקט P, אז אני עובר על כל הפרדיקטים שנמצאים אצלי, אם אחד מהם מספק את P, אז אני מחזיר true. אם עברתי על כולם, אוקיי? אז כנראה שזה לא מסופק, ואני מחזיר false. אוקיי? מה אני צריך לממש עכשיו? contradict אמרת אחרי. לפני, satisfies למה? close. מצוין. אז הפעם אנחנו רוצים איזושהי פסוקית, close, P. אוקיי, איך אני אומר את זה? אני סוג של פסוקית, קיבלתי פסוקית, מתי אני מספק אותה? אם סיפקתי את מה? כל אחת מהפסוקיות שיש ב-close P הזה. בוא נקרא לזה close. אז בעצם אני יכול כבר להשתמש ב-satisfies לכל פרדיקט P. נכון? פורית של... נכון, אפשר לעשות את זה עם פורית, אפשר לעשות את זה עם כל דבר אחר, אוקיי? אפשר לעשות את זה עם הלמדה, בואו נעשה את זה רגיל. לכל פרדיקט, בואו נעשה ככה, לכל פרדיקט, ב-close שלי, close נקודה פרדיקט, אוקיי? לכל אחת מהפסוקיות, לכל פרדיקט P בתוך, סליחה, בגלל זה עולה שלי. לכל פרדיקט P שנמצא בתוך ה-close נקודה פרדיקט, נכון? על כל אחד מהם אני רוצה לראות האם הוא מסופק, נכון? אז בוא נגיד ככה, יכלתי לבוא ולשאול את השאלה, האם אחת מהפסוקיות שלי מספקת את הזה, נכון? אז זה בעצם פשוט להפעיל את ה-satisfies, נכון? אז נגיד אני מפעיל את satisfies לאותו, מה זה לנו שם? P. אוקיי. אם אני מספק אותו, זה טוב. אם אני לא מספק אותו, return false. נכון? מצוין. אז אם אני לא מספק את P, return ל-false ועצרתי. אם שרדתי את כל הסיפור הזה, מסכימים איתי?
קיבלתי פסוקית, אוקיי? אז לכל פרדיקט בתוך הפסוקית הזו, אם אני לא מספק את הפסוקית הזו, את הפרדיקט הזה, תחזיר false. אם שרדתי את כל הלולה הזו, סימן שכולם מסופקים, ולכן עשיתי return לטרו. וה-satisfied הזה ממומש כאן, נכון? אני עברתי על כל הפרדיקטים שלי, ברגע שיש לי אחד מהם שמספק את הפסוקית הזו, אז עשיתי return טרו. בסדר? אוקיי. יפה. אז אם ככה, עכשיו אנחנו חזרה בסטריפס, ואם אנחנו נמצאים פה בתוך האיף הזה, מה זה אומר? שקיימת לי, קם לי איזשהו פרדיקט, בין אם הוא close, בין אם הוא פרדיקט רגיל, אוקיי? ועל מה? הוא לא מסופק. נכון? יפה. יש לנו פה עוד עניין, מה קורה אם זה action. אוקיי? אגב, אם זה instance of action. אם זה action, אז הסיפור הזה לא יעבוד לנו, נכון? כי action הוא פשוט מכיל שני close'ים. הוא בעצמו סוג של פרדיקט, נכון? וצריך לתת לו איזשהו טיפול שונה, אוקיי? אז אנחנו אולי פשוט נוסיף כאן, אם אני לא מה? אם אני לא action. אוקיי? אז יש לי את הפרדיקט top, בואו נתחיל עם כל הסיפור הזה, אם אני לא action. אם זה action, אז יהיה איזשהו טיפול אחר. אם not top instance of של action, נכון? אז מה? אז אני צריך לשים סוגריים בכל הסיפור הזה. אז נעשה את כל הסיפור הזה במה שזה לא אקשן, אחרת, אוקיי? top is action. בסדר? אז תכף נטפל מה קורה כשזה אקשן, לפי האלגוריתם. אז מה אנחנו שאלנו כאן? הצצנו מהשבורש המחסנית. אם זה לא אקשן, אז זה פרדיקט, שיכול להיות close, יכול להיות פרדיקט רגיל. בלי קשר אם זה פרדיקט או close, שאלנו האם הוא לא מסופק, נכון? אם הוא מסופק, לא אכפת לי עכשיו מהו, אם הוא close או פרדיקט בודד, מה אנחנו עושים לו? מעיפים אותו במחסנית, נכון? זה בעצם, באלגוריתם שלנו, בזה טיפלנו. אוקיי? בואו נסמן פה V. אוקיי? טוב, עכשיו מה אנחנו רוצים לעשות כאן? רוצים בעצם לשאול כזה דבר. אם הטופ שלנו הוא מולטיפארט גול, אז תכניס את כל הסאב גולס שלו לתוך הסטאק. אוקיי? טוב, מי אומר לי מה אני עושה? כן. אם הטופ שלנו, instance of close, נכון. אז אם כן, מה אנחנו רוצים לעשות לו? אז לכל הפרדיקטים שנמצאים בקלוז, מה אני רוצה? להכניס אותם לתוך המחסנית, אוקיי? אז לכל פרדיקט, יש לנו פי, בתוך הטופ שלנו, נקודה, טופ as close צריך להיות, כן? יאללה. close, C, יהיה שווה ל-close. לא, זה... כללת פה מאסנה, לא C, שיהיה שווה לטופ, נכון? אז ב-C נקודה פרדיקטס, נכון? אז מה אנחנו רוצים לעשות עם פי כזה? לדחוף אותו למחסנית, נכון. סטאק נקודה פוש לאותו פי. ברור לכם שפה לא השתלטתי על הסדר. אני גם לא אעשה את זה היום. Okay? אם אתם רוצים לקבל מבחוץ מישהו שבהינתן אוסף של פרדיקטים מחליט על סדר ההכנסה, אז זו פונקציה שאתם מקבלים את זה על ידי strategy pattern מבחוץ. Okay? וזה תהיה פונקציה דומיין ספציפיק. ותוכלו להחליף פונקציות כאלה ולראות אם זה משפיע על הביצועים שלכם. בינתיים אני שומר על פשטות. Okay? אז טיפלנו בעצם בסיפור הזה. מסכימים איתי? יפה. אוקיי. אם הטופ זה single unsatisfied goal, כלומר, אם אני נמצא כאן, מסכים איתי שאם אני נמצא פה, מה זה אומר? שזה מה? סינגל and unsatisfied. נכון? כי פה זה unsatisfied. ופה זה multipart. נכון? אוקיי.
אז פה זה אומר שאני גם סינגל וגם unsatisfied. מצוין. אז זה צריך לענות על המקרה הזה. אם הטופ זה סינגל unsatisfied goal, או עכשיו יש לנו את האקשן המגניב שלנו, נכון? כן, מה עושים? Replace it with an action that satisfies the goal. טוב, replace זה אומר שגם צריך להעיף את הטופ, נכון? אוקיי. stack נקודה pop. אוקיי? ועכשיו, איך אני מביא את האקשן הזה? שואל את הפלנבל. מצוין. עכשיו, אבל הפלנבל הזה יכול להחזיר לי מספר פעולות שמספקות את הגול הזה. אז מי שיביא לי זה ה-BFS, הוא יביא לי את האקשן שנגזר כאילו ללכת למסלול הכי טוב. יפה. בשביל כל אפשרות. יפה, שימו לב. מה שאנחנו צריכים לעשות, ואחרי זה אני אשנה את זה כדי לשמור על פשטות, אנחנו רוצים שלפלנבל שלנו יהיה לנו משהו כזה. תן לי איזשהו סט של אקשן, אוקיי? מהפלנבל שלנו, סט של אקשן, נקרא לזה אקשנס. גש לפלנבל שלנו, נקודה, צריך להוציא לו איזושהי מתודה של get actions that satisfy, טוב נו, בהיעדר שם אחר. Get satisfied action. או, יפה. get satisfying, איך חושבים satisfying? בלי ה-I פשוט. עם ה-Y כן, אבל בלי ה-I. actions. בהינתן מה? בהינתן איזשהו פרדיקט, לא? נכון. מי זה הפרדיקט הזה? זה הטופ, נכון? ועכשיו, זה של Java util, ועכשיו אנחנו נצטרך לטפל, ואנחנו נצטרך כמובן לטפל בכל אחת מהאקשנים האלה, אוקיי? יכלתי גם להגיד ש-get satisfying action זה יהיה גם get satisfying action אחד, נכון. אוקיי? והפלנבל מראש יחזיר לי רק אופציה אחת שעושה את זה. טוב, אז לפני שאני מכניס את הסט, ולפני שאני מכניס פה threadים, ולפני שאני מסבך את העניינים, בואו רק כדי שנשלים את האלגוריתם עד הסוף, מה נניח שמה מחזיר לי? רק אקשן אחד, אוקיי? אז בואו ניצור לנו את הדבר הזה בכל זאת, אנחנו נצטרך אותו מאוחר יותר. אז create method, אוקיי, שמחזירה לי set של action, get satisfying actions, אוקיי, לטופ. ובואו נוסיף גם, רק בשביל הריצה בינתיים, get satisfying action, לטופ, והיא תחזיר לנו action. בסדר? אז יש לנו פה את הסטריק שלנו, ואנחנו מאוחר יותר, אתם תוכלו לשנות את זה. אוקיי? יש לנו איזשהו אקשן, אוקיי? שיהיה שווה get satisfying action של טופ. זה בעצם אומר replace it with an action that satisfies goal. תראו, זה משהו שהאלגוריתם לא יודע לענות עליו. גם אם אני אקבל עכשיו רשימה של actions, איך לאלגוריתם, זה משהו שהוא תלוי תוכן. איך האלגוריתם יכול עכשיו לעבור אקשן אחרי אקשן, ולשלוף מתוכו דווקא את האקשן שמספק משהו. צריך לשאול את הכותב של הבעיה, נכון? זה העניין של הסדר? זה העניין של הסדר? כן, אבל יש לך פרמטרים, נכון? איך הוא יודע איזה פרמטרים בכלל להזין? נגיד אתה רוצה בוקסט 0.0, אז איך אתה יודע, ויש לך את הפעולה נגיד push down, אז איך אתה יודע שאתה צריך לשים שם את מינוס 1.0? אתה לא יודע. זה הבעיה של הפלנבל, בדיוק. וזו הסיבה שאנחנו שואלים את הפלנבל. אנחנו הוצאנו את זה החוצה מהאלגוריתם, זו לא שאלה שהאלגוריתם בכלל יודע איך לענות עליה. הפלנבל יכול להגיד לי, בהינתן פרדיקט, אילו פעולות יספקו אותו. או במקרה שלנו, רק בשביל הפשטות, איזה פעולה תספק אותו. בסדר? אוקיי. טוב, אז יש לנו עכשיו איזשהו אקשן, ומה אנחנו רוצים לעשות עם האקשן הזה? לדחוף אותו למחסנית ולדחוף גם את כל ה-conditions שלו. כן. למה את המחסנית? תסתכל. replace with an action, זאת אומרת, ההחלפה זה להכניס ממש את האקשן. נכון. ואחרי זה גם לדחוף את כל ה-precondition שלו לתוך הסטאק. אז יש לנו את הסטאק שלנו, נקודה push לאותו אקשן. אוקיי, זו הסיבה גם שאקשן נהיה פרדיקט, כדי שיהיה לנו קל. הרי בעצם הם שקולים. ואנחנו רוצים עכשיו כזה דבר, לכל פרדיקט. אוקיי? האמת היא, אנחנו יכולים לדחוף פשוט את ה-close. אוקיי? לא צריך לעבור, לא צריך לעשות את זה אחד-אחד. כי גם אם דחפתי את כל ה-close עצמו, אם זה יהיה מולטי-פארט, כן?
זה היה פה. אם זה היה, אם הטופ הוא instance of close, אז ממילא הוא כבר, הסטריפס יעשה את זה בשבילי, נכון? אז בואו פשוט נדחוף את ה-close. רגע, אלי, זאת הסיבה היחידה שעשינו את אקשן פרדיקט? כן, אוקיי? כי אבל כאילו, לא יודע, בחשיבה אקשן הוא לא פרדיקט. בחשיבה הוא יכול להיות פרדיקט, כי פרדיקט יכול לעשות כל דבר. כן, אז זה מה שאני אומר. קודם כל, בחשיבה אקשן אתה יכול לחשוב עליו בתור פרדיקט, כן? מתי הוא מסופק? אם כל הפרי-קונדישנס שלו מסופקים. נכון? אז כאילו אפשר לחשוב עליו בתור פרדיקט. וגם אם נגיד לא היית רוצה, זה גם לגיטימי, עדיין אתה צריך ליצור איזשהו מחנה משותף בין כולם. אז או שהיית עושה סטאק של אובייקט, אוקיי? או שהיית מייצר עכשיו, לא יודע מה, סטריפס אובייקט או סטאקבל או משהו כזה, ואז היית מכניס את שניהם. אוקיי, אז עכשיו אנחנו פשוט אומרים כזה דבר. סטאק נקודה פוש, את כל הפרי-קונדישנס, את כל ה-preconditions של action. action נקודה preconditions. עכשיו preconditions זה close, נכון? כן. close זה סוג של פרדיקט, נכון? אני יכול להכניס אותו לתוך המחסנית. כשאני אוציא אותו, אז אני אראה שעכשיו מדובר פה ב-close, ולכן אני אפרק אותו וזה. יכולתי גם לעשות את זה גם פה, אבל ככה זה הרבה יותר נקי. אוקיי. יש סיבה שלא שמת את זה כפרייבט עם כל ה-preconditions וכל אלה? תראה, שמתי אותם בהרשאה של package את כל הסיפור הזה, נכון? כי עוד לא ממש טיפלתי באקשן ולא בשום דבר אחר, והסטריפס ממילא משתמש בזה. יצרתי אותם עבור הסטריפס. אוקיי? אתה רוצה? שים את זה private, תשים setters ו-getters, כדי שמישהו מפקאג' אחר לא תהיה לו גישה עליהם. אבל זו לא המהות של הדוגמה, בסדר, אנחנו פשוט רוצים להשלים את האלגוריתם. אוקיי, בוא נראה מה מתוך האלגוריתם מימשנו. אם זה היה multi-part, מימשנו. אם זה היה single, אוקיי, unsatisfied goal, אוקיי, אז את זה שאלנו. החלפנו את זה עם action, והכנסנו גם את כל ה-preconditions, נכון? מה נשאר לנו? אם זה action. אם זה action, ממש בראש המחסנית, זה אומר שכל התנאים האלה כבר סופקו, ואנחנו צריכים לעשות את זה, נכון? אז זה עכשיו העניין שלנו. אוקיי, כל זה. זה מה שנותר לנו לעשות. אם הטופ הוא action, אז תשלוף אותו מהמחסנית, קח את כל האפקט שלו, את כל הפוסט קונדישנס שלו, ותעדכן את ה-knowledge base, בגלל זה יצרנו את ה-update, עוד בתחילת השיעור, נכון? ותוסיף את האקשן לפלן. אוקיי? טוב, אז איפה אני עכשיו בתוך ה-if המורכב הזה? פה אנחנו שאלנו האם זה לא אקשן, נכון? אז מה קורה פה? זה אקשן, והאקשן הזה איפה נמצא? נכון. מסכימים איתי? נכון? אז אם זה אקשן, מה אני רוצה לעשות עכשיו? יפה, עוד לפני ה-update. אם top is an action, pop it from the stack, נכון? טוב, בואו נעשה את זה. stack נקודה pop. כן, אפשר לצמצם פה דברים. אבל תראה, אני בכוונה עושה את זה לאט ומסודר לפי האלגוריתם, אחרי זה אני אבוא ואעשה את הבנייה. אני קודם כל רוצה לראות שבאמת עניתי לכל הדברים, ואתה רואה, גם בפונקציות מנחה אותי, אני פתאום מוסיף דברים. stack נקודה pop, נכון? כי זה מה שהוא ביקש, עם ה-top to the action, אז pop it from stack, ו-simulate its execution and update the knowledge base with its effects. אוקיי. אז קודם כל, אנחנו רוצים להגיד כזה דבר. action A יהיה שווה ל-action של top. מסכימים איתי? כן. מותר לי לעשות את זה בשלב הזה? יפה. ואנחנו רוצים לגשת לפלנבל שלנו. נקודה get knowledge base, זה close. מסכימים איתי שזה פסוקית? כן. אם זה פסוקית, יש לה את המתודה update, נכון. נכון? שמה מקבלת? מקבלת איזשהו פסוקית close. אפקט, נכון? אז מה ניתן לה? אקשן. ניתן נקודה Post אפקט. זה אפקט. כמה נחמד שיש לנו את זה פתאום, נכון? זוכרים? בגלל זה אנחנו יצרנו את האפדייט. איך אני ידעתי שאני צריך את האפדייט הזה? כי ניצצתי באלגוריתם וידעתי שהגיע השלב הזה. אז הנה, אז פה זה כבר נורא משתלם לנו. מה עוד צריך לעשות? זה ה-simulate execution, נכון? אז זה ככה, שימו. אם זה action, simulate, כאילו תוציא את זה מהסטאק עשינו, תעדכן את ה-knowledge base, התקנו, מה נשאר לנו עכשיו? להכניס את זה לפלן. אוקיי, אז היה לנו פה ליסט של action, נכון? אז בואו ניצור לנו איזשהו linked list. link list של action. מה זה עכשיו? נו? זה הפתרון כבר. אוקיי. נקרא לזה plan, יהיה שווה ל-new link list, נכון? ואז פה אנחנו צריכים לגשת לפלן שלנו, זה add first. נקודה add, פשוט add. לא, אבל... מחסנית.
לא, אבל אני צריך... מפתירה לך את זה בסדר הנכון, בגלל שזה... מחסנית מכניסה לי בסדר הנכון, מה הבעיה? פה, אבל מחסנית? אתה תקבל את הכל ברוורס כזה. אוקיי, אז אני התכוונתי להפוך בסוף, אז מה אתה רוצה לעשות? ליסט, אוקיי. הרי ליסט. אדין רוורס. מה זה האיידין רוורס הזה? פשוט הרי ליסט ולהוסיף, ואז אני מוסיף לך את זה בסדר הנכון. ואם אני מוסיף ללינק ליסט אד, אז איפה זה מוסיף? ההתחלה, לא? אני מוסיף בהתחלה, זה בדיוק מה שאני רוצה. אבל המחסנית כבר עושה לך את זה. בוא נעשה יד, אוקיי? אם אני מגלה שזה יוצא לי הפוך, פשוט נהפוך את זה, בסדר? add מה אני רוצה? ל-A. אוקיי? ובריטרן שלי, מה אני מחזיר? סיימנו את סטריפס, אוקיי? פרט לעובדה שמה? שהשתמשנו פה רק באקשן אחד, כן? get satisfying action ולא satisfying actions. אם זה satisfying actions, אז הייתי צריך עכשיו לפתוח threadים והכל. רגע, מה שאתם רוצים. אם אתם רוצים, אני אבוא עכשיו ליצור לנו איזושהי דוגמה של שלב ובואו נראה אם זה פותר. ואם אתם רוצים, אני אכתוב עכשיו את כל הנושא של הפיצול לפרדים ופורקים. אוקיי, כן. יש לי שאלה, במקרה שאנחנו עכשיו עשינו, יש לנו נגיד פסוקית, ביאבנו אותה לכמה פרדיקטים בודדים, ובדרך שהוא התחיל כאילו לספק אותם, הוא סתר אחד השני, נגיד לנו הזיז משהו שפגע במה שקרה לפני זה. אוקיי. אתה מתכוון? סוסמן אנומלי. כן, נגיד למשל. אז מה, איך זה מטפל? הוא לא פותר. אני יכול להגיד לך מה נגיד אני עשיתי כדי שתכן לפתור את זה? כן, למרות שלא חייבתי אותך, זוכרים? אמרתי, תקראו על סוסמן אנומלי, אתם לא צריכים לפתור דברים שהסטריפס לא יודע לפתור. אבל אם עשית משהו, נהדר, מה עשית? שנגיד את האקשן, לפני שאני מוציא אותו לפועל, אני בודק אם קודם כל הפרקודישנים שלו מתקיימים עוד פעם. אני בודק כאילו ממש לפני, ואם לא, אני מוסיף את אלה שלא התקיימו. למשל, נגיד הוא סתר, בדרך יש לו 5 פרקודישן, וסתר 3, הוא ידחוף אותם עוד פעם למחסנית, הוא יעשה אותם עוד פעם עד שהוא נכון. יצא לעשות אותם. אז אתה דוחף תחילה את אלה שכן מסופקים. נכון, כן. בסדר, הגיוני. הגיוני מאוד. אוקיי. טוב, אז לצורך העניין, כתבנו את הסטריפס, אתם יכולים לראות שכתבנו הרבה מאוד קוד בלי באמת לבדוק אותו, נכון? אז בטח יהיו לנו עכשיו הרבה נעלים, הרבה מאוד טעויות, אני לא יודע, כן? אנחנו צריכים כמובן לבדוק, אנחנו צריכים גם לעבוד על איזשהו משהו. בואו נתחיל, בואו ניצור לנו איזשהו קובץ. סתם פייל, בואו נקרא לו, לא יודע מה, סוקובן, נקודה טקסט, או level נקודה טקסט. level נקודה טקסט. בואו ניצור לנו את הדבר הכי פשוט בעולם. פה תהיה לנו מטרה, נגיד מטרה זה שטרודל, פה יהיה לנו קופסה, אוקיי? פה יהיה סוקובן, אוקיי? וכל השאר זה קירות. זה כל הלבלים במשחק שלי באמת. מה זה? זה כל הלבלים בסוקובן שלי, ככה. אוקיי. בוא נראה, אם הוא יצליח לעשות את זה, נעבור לדברים טיפה יותר מורכבים. אגב, כדי לעשות דיבאג על אמת, קודם כל שנראה שאין לנו נעלים ודברים כאלה, אז נוכל להוסיף עכשיו הרבה מאוד הדפסות, אולי אפילו לעשות איזשהו גוי, שיגיד לי כמה thread נפתחים, כמה מצבים פיתחתי, כמה יש בתוך המחסנית, כדי באמת לראות כיצד ואיך הוא עובד. אוקיי, טוב, עכשיו צריך לכתוב איזשהו רידר כזה, שבא ומייצר לי את כל הפרדיקטים, נכון? מייצר לי בעצם את ה-knowledge base. אוקיי, אז בואו ניצור לנו איזשהו package, נקרא לזה סוקובן. ובפנים בואו ניצור איזושהי מחלקה, קלאס, בואו נקרא לזה level reader, בדרך שם אחר, או level builder. לא, אני לא רוצה level, כי אני לא בונה level, אני בונה בעצם את הפרדיקט הזה, knowledge base builder, נקרא לזה ככה. פרדיקט level builder. לקרוא את הקובץ וליצור את כל הפרדיקטים. רגע, נתת לזה שם יפה, מה אמרת? פרדיקט לבל בילדר. אוקיי. טוב, אין לי פה באמת איזה שהם סטייטים שאני צריך לשמור אותם, אז אני יכול בעצם להשתמש באיזושהי מתודה סטטית. בואו נעשה ככה. public static read file. אוקיי. מה אנחנו רוצים להחזיר? אנחנו רוצים להחזיר knowledge base, נכון? אז רוצים להחזיר close. ונקרא לזה read file. צריך לעשות לזה אימפורט. כן, file name.
לנו. ואימפורט ל-close של steps. אוקיי? בהינתן עכשיו איזשהו file name, אנחנו רוצים לקרוא אותו, ולייצר כמובן את ה-close שמרכיב את כל הפסוקיות הללו. אוקיי, טוב. try, בשביל להציק לנו, ו-catch, איזשהו exception, יהיה אשר יהיה. אוקיי, נקודה, trace, trace. טוב. בואו נתחיל. עכשיו אני סתם עושה עבודה טכנית, אני עושה את זה גם לבד. buffered reader, in יהיה שווה buffered reader, file reader. אם אתם צריכים חזרה לחומר רק תגידו. אוקיי, אחרת אני רץ פשוט. אז זה פותח את הקובץ, זה סוגר את הקובץ. מה? אנחנו נשים את זה פעם, אחרי נשים את זה בפייל input stream ובאינפוט stream. לא משנה, אוקיי, אני כאילו נניח לעבוד עם מחוזות כי זה קובץ טקסט. אז יהיה לי איזשהו string line, while line שווה ל-in.readline שונה מנהל, כל עוד לא הגעתי לסוף הקובץ. אוקיי, אז מה אני רוצה לעשות עם הסטרינג הזה? בואו נעשה כזה דבר. בואו נכניס את כל הטקסט הזה למערך של צ'ארים. אוקיי, למערך דו-ממדי של צ'ארים, זה כדי שיהיה לי נוח לעבוד איתו. אוקיי, ואני אדע גם את המיקום של כל דבר. למה פשוט לא מגדירים כרגע מחלקה level ונגדיר לה... כן, כי יש לנו רבע שעה ואני רוצה... כי יש לנו רבע שעה ואני רוצה להגיע למצב שאנחנו בודקים את הכל. אוקיי? טוב, אז מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו רוצים עכשיו בעצם לשאול על כל אחד מהצ'ארים האלה, מהו הפרדיקט הזה, כמובן להכניס אותו. טוב, אוקיי, אז מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים איזשהו מערך דו-ממדי של צ'ארים, אוקיי? או בוא נעשה כזה דבר. נעשה array list של צ'ארים. יותר קל, כי אז הוא גם יש. בוא נעשה array list. array list של צ'אר. זה, נקרא לזה. צ'ארס. level. כן. אז עכשיו, אנחנו נעשה דבר כזה. אז על כל line, אנחנו צריכים לעשות level נקודה add את הליין שלנו נקודה to char array. נכון? אז קיבלתי עכשיו מערך דו-ממדי של צ'ארים. מסכימים איתי? אוקיי, שבעצם קרא את הקובץ. ועכשיו אני בעצם רוצה לעבור עליו. אוקיי? טוב. אוקיי, בוא נעשה ככה. כל זה היה כדי שיהיה גישה לאינדקסים. אז for int i שווה ל-0, כל עוד i קטן מ-level נקודה size. אוקיי? אז i++. לכל int j שווה ל-0, כל עוד j קטן ממה? מה-length של הצ'אר שנמצא שם, נכון? מה-level נקודה get במקום של i נקודה length, מצוין, אז j++, ועכשיו פה בפנים אנחנו רוצים לעשות switch על הצ'אר, אוקיי, שנמצא שם. מה הצ'אר שנמצא שם? זה level נקודה get של i במקום של j. מסכים איתי שזה צ'אר? כן. חבר'ה, אתם איתי או לא? אז הקייס הראשון, אם זה היה, נגיד, סולמית, אז אנחנו רוצים ככה. אנחנו רוצים ליצור איזשהו קלוז חדש ולהוסיף לו את כל הפסוקיות שלנו, נכון? להוסיף לו את הפרדיקטים. אז בואו ניצור איזשהו close. נקרא לו KB, knowledge base. אוקיי? יש שווה ל-new close, אוקיי? עם null. בואו נראה רגע מה קורה אם אני מייצר אותו עם null. נראה שזה לא יצר לנו איזושהי סתירה. נגיד יצרתי אותו עם null, אוקיי, אין לנו באמת רשימה, עושה סופר של נהנה, ואז new hash set, ועושה איזה description, ואז אנחנו פה ברוח, אז אנחנו פשוט נשאול כזה דבר, עם הפרדיקט שלנו.
נעל. השאלה כשאתה מכניס נעל, האם הוא מכניס, האם הפרדיקט הוא נעל, או האם הכנסת איבר שהוא נעל לתוך מערך של פרדיקט? השאלה מה זה עושה. זה נעל. אם זה נעל, אוקיי? אז אני לא עושה פה כלום, נכון? עכשיו, לא נראה שהבנת את השאלה. שנייה, תן לי רגע, אני באמצע. כשאני ארצה עכשיו לבוא ולהוסיף את הפרדיקטים האלה, אני לא רוצה להוסיף את זה על ידי update. אתם אומרים ש-update עושה הרבה מאוד עבודה, נכון? ואני עכשיו בשלב רק של בנייה, רק של להוסיף. אז חוץ מ-update בואו נוסיף לנו גם את המתודה add, שתהיה קצרה יותר. public void add לאיזשהו פרדיקט. אוקיי, פרדיקט p. ופה add עושה את הדבר הכי פשוט בעולם. אוקיי, this נקודה פרדיקט יהיה נקודה add ל-p. רק מה, צריכים לבוא ולשאול אם הפרדיקט שלנו, לא צריך את ה-this, שווה לנעל, כי יכול להיות שלא התחלנו אותו קודם, נכון? אז אם אני רוצה לבדוק שלא מכניסים, הרי כשזה שלב כתוב בתוך קובץ אין בו איזה שהם סתירות, נכון? אבל גם אם הייתי חושש, אז הייתי פשוט קורא ל-update ולא עושה את מה שאני עושה עכשיו. אני עושה את זה עכשיו כדי שזה טיפה יותר מהיר. אז predicate יהיה שווה ל-new hashmap, reset, יפה, אוקיי? סבבה. עכשיו, למה עשיתי את זה? עשיתי את זה כי פה אני מתחיל לייצר פרדיקטים ואני רוצה להוסיף אותם ל-knowledge base שלי. בסדר? אתם איתי? אוקיי. אז אם זה סולמית, אז אני רוצה גש ל-knowledge base שלי. נקודה מה? add, תוסיף לי איזשהו פרדיקט. new פרדיקט. מה יהיה הטייפ? wall at. סולמית זה הקיר. אוקיי? לפחות בייצוג שאני קבעתי כרגע. ה-ID לא מעניין אותנו, וה-value יהיה פשוט השורה פלוס פסיק פלוס העמודה. נכון? ואחרי זה ברייק. בסדר? כולם איתי? קראתי את הקובץ, בסדר? העברתי אותו למערך דו-ממדי של צ'ארים, בעצם הרליס של מערכים של צ'ארים. עשיתי את כל זה כדי שיהיה לי i ו-j לעבוד איתם, וכל זה כדי שאני אצור פרדיקט, אני אוכל ב-value שלו לתת לו את ה-i וה-j כמיקום. אוקיי? ויש לי את המתודה add שהוספנו לכל close, כדי שפשוט נוכל להוסיף אותם ולא לעשות את כל הפעולה הכבדה הזו של אם זה סותר או לא סותר וכו'. מה עוד יש לנו? אם זה רווח, אז מה יהיה הפרדיקט שלנו? clear. נכון? clear את ij, נכון? מה עוד יש לנו? הסוקובן היא גדולה, נכון? אני זוכר נכון? כן. אם זה a, אז יהיה לנו סוקובנת. רגע, אבל אתה לא... סוקובנת. אוקיי, יש לנו רק סוקובן אחד, אז ה-ID שלו לא משנה. נכון? ועכשיו בואו נתחיל עם הקופסאות. אז נגיד, אם יש לי b, אז זה איזושהי קופסה. בואו נעשה משהו מעניין. שטרודל. לא, זה b זה קופסה. אוקיי? שטרודל אצלי זה מטרה. לא שתעשו את זה לפי הייצוג שלכם. אנחנו צריכים איזשהו קאונטר של קופסאות, כדי שניתן איזשהו ID לכל אחד מהם, נכון? אז בואו נקרא איזשהו int, box count, יהיה שווה ל-0, אוקיי? ובכל פעם שאני נתקל ב-b, אז ה-box count שלנו... זה רשם זה כבוק קאונט. box. השיפט פה דפוק. box count. אז ה-box count שלנו פלוס פלוס, אז עכשיו הוא 1. נכון? ונוסיף ל-knowledge base שלנו, אוקיי? box at. b פלוס i. אוקיי? נכון. b פלוס ה-box count שלנו. נכון? אז b1, b2, b3. במיקום של i ו-j. מה זה? נתחיל מבוקס 0. למה? אבל עשיתי box count פלוס פלוס. לפני. אוקיי? יפה. אז יהיה לנו box at b1, את box count, אוקיי, ב-i פסיק j, אז על כל box אנחנו נקבל זה. מה נשאר לנו? target, נכון? target אצלנו זה השטרודל, אז אותו הסיפור אנחנו צריכים פה גם target count. target count. target count פלוס פלוס, ואז ה-knowledge base אנחנו נוסיף פרדיקט של target at, ובואו נעשה t פלוס target.
אוקיי, בואו נעשה בדיקה שאנחנו יכולים לטעון את ה-level שלנו. פה אחרי כל הסיפור הזה אנחנו נעשה כמובן return ל-knowledge base, נכון? אם היה איזשהו action אנחנו נעשה את ההדפסה שלו. אנחנו צריכים להגיד לו לעדכן, אוקיי? העדכון שלנו היה המתודה הפרטית, אז בהיעדר סיבה אחרת, אז במתודה add, איפה אנחנו? של ה-close. על כל דבר שאנחנו מוסיפים, נקרא ל-update description. update description. קצת חורני, אבל טוב בשביל מטרות דיבאג. רק בשביל זה יש לנו את ה-update description. מאוחר יותר אנחנו נעיף אותו. ואנחנו רוצים עכשיו את הטסט שלנו. ובטסט אנחנו רוצים לעשות כזה דבר. תדפיס לי את ה-close שחוזר כתוצאה איך קראנו לו? predicate level reader. predicate level builder, נקודה, read file, ואיך קראנו לו קובץ? level נקודה text. אוקיי. אז מה קיבלנו? וולט 0.0, וולט 2, תראו, כי זה השסט אז הסדר לא באמת משנה, כן? אבל קיבלנו את כל הוולים לדעתי. אוקיי? בואו נראה שיש לנו target את E1 בנקודה 1.1, זה נכון. בואו נחפש את הסוקובן שלנו ואת הבוקסט. בוקסט B1 במיקום 1.2 וסוקובן 1.3. אוקיי? זה בעצם האובייקט אדפטר שלכם, כן? שבהינתן אובייקט מהסוג של באלקנו, או בהינתן איזשהו קובץ, הוא בא ומייצר את כל הפרדיקטים. נכון? עכשיו, אם יש לנו את ה-knowledge base הזה, אנחנו יכולים גם לבוא ולומר לו, למה לעצור כאן? בוא, ב-level builder הזה, בוא תיתן לי את הגול, אוקיי? וגם בוא תיתן לי את האקשן, נכון? תממש לי, אנחנו בעצם יכולים להחזיר פלנבל מכל הסיפור הזה, נכון? טוב, בוא ניצור פה איזושהי פונקציה, public, static, למה כל המתודות שלי פה הן סטטיות? כי זה מחלקת שירות כזאת. שמה? יש לה איזשהו state? היא צריכה לשמור איזשהו state? לא. לא, נכון? זו הסיבה, זה פשוט יטיל. public static, close, שיחזיר לי get goal. close, get goal. נכון? מאוחר יותר, אני אשנה את זה ל-private, get goal. ונשתמש בזה כחלק מפונקציה סטטית פומבית אחת, שמחזירה לי פשוט פלנבל. נכון? אבל בינתיים אני חושף את הפומבית רק בשביל הבדיקה, לראות באמת אם אני מקבל את הגול שלי. כן. אז get goal. אוקיי. אתם יודעים מה? בואו נעשה את זה כבר עכשיו. במקום שזה close, מה אנחנו רוצים ליצור? בואו נעשה את זה כבר פה. למה לעבוד? בואו ניצור פלנבל. יהיה לנו read file, כל הסיפור הזה זה יהיה get knowledge base. אוקיי, שיחזיר לנו close, יהיה לנו get goal של close וכולי, ואנחנו נפעיל את הכל מכאן. טוב, אז בואו נוסיף גם, איך אנחנו בזמנים? 4 דקות, יאללה. static close get knowledge base, יאללה, שיהיה KB, בסדר. כל מה שעשינו עד עכשיו, זה היה ה-get knowledge base, נכון? עד לפה. זה בהינתן אותו מערך של זה. בואו נעיף את זה מכאן, בואו נשים את זה לפה, והפעם את זה אנחנו צריכים גם כן לפה, נשים אותו כאן, ואנחנו צריכים להכיר את ה-level שלנו, נכון? את כל הסיפור הזה שיצרנו, אז אנחנו נפעיל מפה את איזשהו close, KB יהיה שווה ל-get knowledge base, ואנחנו צריכים להוסיף את הפרמטר של level. נכון? שזה בעצם מה שקראנו, אותו array list של chars, ואז אנחנו נוסיף את זה, add, יש לנו, אני רוצה להוסיף את ה-add פרמטר, יפה, array list של char level. מעולה. אבל עוד פעם, אתה קורא לה get knowledge base, לא ל... כן, כן, חכים, עוד לא סיימנו. פה במקום להחזיר close, מה אנחנו רוצים מהפייל הזה? ממש להחזיר איזשהו פלנבל. ולצורך העניין, יהיה איזשהו פלנבל שווה ל-new
ל-new planable, אוקיי? ובפלנבל שלנו, יש לנו את כל הדברים שאנחנו צריכים לממש. לדוגמה, ב-get knowledge base, את מי אנחנו נחזיר? את ה-KB. נכון. אותו הסיפור, אנחנו נצטרך להפעיל את ה-get goal ושם להחזיר את ה-get goal, אוקיי? אז זה מה שאנחנו רוצים לעשות עכשיו. למה זה לא אינטרפייס? כן, אבל הנה, יצרתי עכשיו פלנבל אנונימי, סליחה. אוקיי? שבפנים אני מכניס את כל הדברים שקראתי מתוך הקובץ. ואיפשהו פה אנחנו רוצים להחזיר את הפלנבל הזה, נכון? כלומר, אם אנחנו כאן, אז return לפלנבל שלנו. אותו אובייקט חסר שם שיצרנו, או זה דווקא אובייקט עם שם, קראנו לפלנבל, וזה פלנבל, מצוין. אוקיי, אז עכשיו get goal. אז גם get goal, אנחנו רוצה לתת לו את ה-level הזה שלנו. נכון? או לחילופין, תן לי איזשהו close. למה אני צריך לעבוד קשה? תן לי איזשהו close knowledge base, כי ה-knowledge base כבר קיים, נכון? מה אני צריך לעשות פה? לכל פרדיקט שמתחיל ב-target, אוקיי? אז תוסיף אותו ל-close שאותו אנחנו רוצים להחזיר אותו. close, בוא נקרא לזה goal, אוקיי? יהיה שווה ל-new close, עם null, ראינו שכבר אנחנו יכולים לעשות את זה, נכון? וזה גם הגול שאנחנו רוצים להחזיר. ועכשיו, לכל פרדיקט P שנמצא בתוך ה-knowledge base שלנו נקודה predicats. פה אנחנו צריכים כבר את הגטר שלו, נכון? כי אנחנו נמצאים בפקאג' אחר. אז get predicats. אוקיי, תעשה משהו. בואו נשלים את זה. create. יש לנו פה create method. יפה. מה שאנחנו רוצים פה זה set של פרדיקטים. set של פרדיקט. set של Java util. ואת מי אנחנו מחזירים? predicats. אז לכל פרדיקט P, מה אנחנו רוצים לעשות איתו? נכון. אם P נקודה type, תהיו איתי. אם P נקודה type שלו, נו get type עכשיו, כן, כי כל זה בפקאג' אחר. get type, בואו נוסיף אותו. create method get type, שמחזירה לי string. אוקיי, return ל type. אז אם הנקודה get type שלנו, נקודה start with, כי אני לא יודע איזה target זה, אוקיי? target at, נכון? סטאר. ומחאות. אם כן, אז מה? מה זה אומר? זה טארגט. אופס. זה פרדיקט זה פרדיקט שהוא טארגט, ומה אנחנו צריכים לעשות איתו? שיהיה פה... להוסיף אותו לגול. נכון. גול, נקודה עד, לפי. לא לבוקס שיהיה אותו? לגול, שזה הקלוס שלנו, עד למי? לפי. אנחנו לא רוצים להוסיף קפיצה כן, אני שתצא רוצה אותו לרשום מיקום של שקפצתי הטארגט? על המיקום שלו. כן, נכון, צודקים. נכון. תוסיף לי פרדיקט חדש, של מה? בוקס את, הרי בשביל זה עבדנו קשה, שה-ID שלו הוא מה? סימן שאלה, וה-value שלו, p נקודה value. p נקודה, זה p? כן, p נקודה get value. get value. טוב, בוא נוסיף את ה-get value. אופס. create method, get value. return למה? טוב, בואו רק נבדוק את עצמנו ונשחרר אתכם. אוקיי, עכשיו בטסט שלנו, הטסט שלנו כמובן צריך להשתנות. מה שאנחנו נקבל מהדבר הזה, זה יהיה איזשהו planable. כן? זה מה שאנחנו מקבלים מהפרדיקט level builder, נקודה read file. אנחנו יכולים להדפיס את
knowledge base. מה יש לי? זה דבר. ואנחנו יכולים להדפיס את ה-planable שלנו נקודה get knowledge base. get knowledge base, זה מה שתפסנו בעצם קודם. ועכשיו בואו נדפיס את ה-get goal ובואו נראה מה אנחנו מקבלים. אם לא עשינו איזשהם טעויות, אז זה צריך להיות יפה. אוקיי, נעל. אז למה קיבלנו נעל? בואו נחשוב. רגע, לא חזרתי אותו בעצם. כן. פה. אנחנו עשינו את כל זה, get goal, לא הפעלנו את זה בעצם, נכון? אז close goal יהיה שווה ל-get goal, ואת מי ניתן לו? את ה-knowledge base שלנו. ובפלנבל שיצרנו, נחזיר את goal. אוקיי? עכשיו בואו נריץ את הטסט. אוקיי? box set, סימן שאלה, 1.1. אוקיי? יפה. מה נשאר לכם לעשות? אוקיי? נכון, אנחנו מייצרים פה איזשהו פלנבל? אוקיי? יש לנו את ה-get satisfying actions. אוקיי? בהינתן איזשהו פרדיקט. אוקיי? אז עכשיו אנחנו יכולים לבוא ולשאול, אם הפרדיקט הזה זה box at, כן? אם הטייפ שלו זה box at. שלוף את המיקום. נכון? שלוף את ה-value. בהינתן ה-value אני מחלץ את השורה בעמודה? כן. נכון? בהינתן שורה ועמודה אני יכול לייצר 4 actions. מסכימים איתי? כי זה יכול לדחוף את זה מלמטה, לדחוף מלמעלה, לדחוף מימין, לדחוף משמאל. ואת כל ה-actions האלה אני מכניס לתוך hash set, וזה ה-hash set שאותו אני מחזיר. אוקיי? ואז בסטריפס אתם צריכים לעשות אחד משני דברים. או לטפל בכל ה-actionים האלה, לפתוח thread נפרד, עוד אינסטנס של... לעשות strips.clone, כן? אתם צריכים לממש את הקלון הזה, ולהגיד לו להמשיך לרוץ ב-thread נפרד. או לחילופין, אם אתם רוצים, אני גם מרשה לכם את ההקלה הזו, ולבחור רק action אחד. מה שיקרה פה, אני בעצם אריץ את ה-get satisfying actions, אמיין אותם, אוקיי? לפי מה? למי שיש לו את ה-preconditions, שיש לו הכי הרבה preconditions שהם מסופקים, ואחזיר את מי שבראש הרשימה. אוקיי? ואז תריצו ותוכלו לבדוק האם זה עובד. אני חושב שעניתי לכם על הרבה מאוד צרכים והרבה מאוד דברים בתרגול הזה, תקנו אותי אם אני טועה. נכון? אבל אני לא תכנתי את זה קודם, אני עכשיו עשיתי את זה פעם ראשונה. אוקיי? וכשאני עשיתי את זה פעם ראשונה, איך הגעתי לכל הקוד הזה? פשוט הפונקציונית היא זו שהנחתה אותי. אוקיי? אני התחלתי מזה ששחקתי את האלגוריתם, התחלתי מזה שעשיתי את הפרדיקט, נכון? הוספתי דברים לפי הצורך. גם כשכתבתי את הסטריפס, אוקיי? אז ראיתם שככל שכתבתי את הסטריפס, אז באתי והוספתי דברים לפי הצורך. ומן הסתם, אחרי שאתם גורמים לסטריפס עצמו לעבוד, אז אתם יכולים לעשות פה עוד כל מיני שיפוצים, כן? אתם רואים שיש פה פופ בכל מיני מקומות, כן? אפשר להפוך את האיפים האלה פה למשהו קצת פחות מורכב, אבל אתם רואים שזה אחד לאחד מה שהיה בפסאדו-קוד של האלגוריתם. מה עם ה-BFS? אוקיי? אז מה שעשיתי פה בדוגמה הזו זה בלי ה-BFS, כן? אתה צריך עכשיו, לא לפתוח את כל התרגיל, אבל אתה צריך עכשיו לבד איפה אתה יכול להכניס פה את ה-BFS כדי לייעל את הסיפור הזה. כן, אני רוצה שתשתמש ב-BFS. אוקיי, עד כאן התרגול של היום, ואנחנו נתראה בשבוע הבא. ואתם יודעים מה? רק כי אני אוהב אתכם, אני גם אעלה לכם את זה